הפציעה של אוסטין הייתה כל כך גדולה ונרחבת, שהיא פשוט מחצה חצי מהגוף שלו. לעולם לא נוכל לדעת מה עבר על הכלב המסכן והאומלל הזה, אבל בטוח שזה היה משהו רע מאוד. אנחנו כמובן אספנו אותו והעברנו אותו לבית החולים, שם הוא עבר סדרה של בדיקות. מצבו הגופני הכללי מעבר לפצע גם לא טוב, הוא אנמי, הוא קיבל תרכיבי דם כדי לשפר את מצבו. הפצע הגדול מאוד נוקע ביסודיות ונחבש. הוא עתיד לעבור הערכה כירורגית והוא יצטרך לעבור מספר השתלות עור כדי לגרום לפצע להחלים.